טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום בסייעתא דשמיא נבוא ונלמד בעזרת השם, יתברך יחד איתכם, עוד אחד מסימני הגאולה. עוד אחד מסימני הגאולה, שבעזרת השם תהיה בנחת ובשמחה. בשובה ונחת יבשרון. מה זאת אומרת בשובה ונחת יבשרון? אנחנו מתפללים שהגאולה שהיא תהיה, היא תהיה בצורה של תשובה ונחת. הכוונה לא בצורה שחס ושלום יש תרוגים, יש מחלות, יש אסונות. הכל יהיה בשובה ונחת. זה מה שהתפילה שלנו, זה הרצון שלנו. ובכן, היום בסייעתא דשמיא אנחנו יחד איתכם נבוא ונלמד את אחד מסימני הגאולה. אחד מסימני הגאולה שכבר באנו ודיברנו בפעמים קודמות על כמה וכמה מסימני הגאולה, והפעם על הסימן שהמשנה במסכת סוטה בפרק ט' משנת ט"ו, המשנה האחרונה, המלכות תהפך למינות. מה הפירוש של זה? מה ההסבר של זה? למה זה ככה? איך אנחנו יכולים לבוא ולחיות עם הדבר הזה, עם העניין הזה? כמה רגעים, תעשו שיתופים, שכמה שיותר אנשים יבואו ויכירו וידעו בעזרת השם את מלכות השם. ובכן, אהובה, אחי ואחותי היקרים, אנחנו היום נבוא ונדבר על הדבר הזה בסייעתא דשמיא. מה זה מלכות תהפך למינות? ווז דה פשט. מה הפשט? מה הפשט? מלכות תהפך למינות. איך זה מתבטא בחיים שלנו, בחיי היומיום שלנו היום? מה זה המלכות ומה זה המלכות? ומה זה המינות ומי זה המינות? הקדוש ברוך הוא נתן שלטון וכוח לבני אדם. אם זה מהתקופה שלפני השושלת בדוד, היה כוח ותוקף לנביאים. משה רבנו למשל במדרש מסופר שהוא היה מלך. זאת אומרת, היה מציאות של שלטון של מלכות בעם ישראל. המלכות היא בעצם תוקף לבוא ולשמור על החוקים, כמו שאמרו חז"ל במשנה באבות, אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. מה הכוונה? אם לא היה מלכות, לא היה חוקים, לא היה משפטים, איש את רעהו חיים בלעו. היה אחד בולע את השני חי, היה אחד. היום מפחדים קצת מהחוקים, מפחדים מכל מיני עניינים, מכל מיני דברים, מכל מיני חוקים ומשפטים, שזה קצת עוצר אותם. לצערנו יש כאלה שלא מפחדים, אבל בעצם באופן כללי בן אדם לא רוצה לעבור על החוק, לא רוצה שיתפוס אותו שוטר וכו' וכו'. אז המלכות בעיקרה היא טובה. המלכות, הכוח של המלכות, היא ניתנת ממלכות שבשמיים. הקדוש ברוך הוא מלך, כשרואים מלך גוי אפילו, באים ומברכים שחלק מכבודו לבשר ודם. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא מקור הכבוד, עוז והדר, עוז וחדווה במקומו של הקדוש ברוך הוא, כי שמה זה המקסימום של הכבוד. שמה יש את העוז ואת הכוח ואת החדווה ואת השמחה ואת כל הדברים הטובים. אז הקדוש ברוך הוא חולק מהכבוד שלו לבני אדם, וזה ממנו יתברך. פתאום אנשים לוקחים את הכוח הזה ומשתמשים בו למינות, לצד האחר, לסטרא אחרא. המינות פירושה זה לא הכוונה סתם איזה חילוני,
לא, לא, לא. מינות הכוונה אחד שגם גורם לאנשים לבוא ולכפור, לבוא ולרדת לצערנו מדרך השם. זה הכוונה מינות. לכן אנחנו באים ומתפללים על המינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. מינים אלו הכופרים והאפיקורסים שאין להם זכות קיום. אין להם זכות קיום, והמלכות, שזה הכוח מאלוקים, אומרים חז"ל לפני בועת הגאולה, תהפוך למינות. יהיו ממקום הקדושה שאמורים לבוא ולהתחזק, אמורים לבוא ולקבל את הכוח האדיר של המלכות, מתהפך למינות. מתהפך למקום שמדברים על תינופת, מדברים איך להחטיא את בני ישראל, את בנות ישראל, מדברים איך לבוא ולאשר כל מיני חוקים נגד התורה, אם זה תחבורה ציבורית בשבת, אם זה לבטל את האזרחות היהודית, להגביר את הנישואים האזרחיים, כל מה שאפשר לבוא ולהילחם, עושים. הבנתם אהוביי? מה הפירוש מלכות תהפך למינות? לוקחים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, שהוא נתן אותה לבני אדם, והופכים אותה למינות, לדבר מקולקל, לדבר עם שלטון של סטרא אחרא. עכשיו בואו נחשוב, הרי הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכוח. כל אלו אנשי הממשלה. מה הם? שמעתי מהרב משה לוי, זכר צדיק לברכה, איזו שיחת חיזוק. שהוא בא ואמר, כל אנשי הממשלה אז בזמנו, אומר, כולם אנשים מבוגרים בדרך כלל. הרבה אנשים, רובם, אנשים מבוגרים, איך הם לא מפחדים? מה יענו ביום דין? מה יענו ביום דין שהקדוש ברוך הוא יגיד להם, למה לא דאגתם לבנים שלי, לתורה, למצוות? למה לא דאגתם לקדושת עם ישראל, לשמירת התורה, לשמירת שבת? מה התשובה? המלכות תהפך למינות, השם מרחם. זה המצב שאנחנו נמצאים. לכן אהוביי, תפקיד שלנו, כמה שיותר לבוא ולהגדיל את מלכות השם. כמה אנחנו צריכים לבוא ולפרסם את שם השם בעולם. ולצערנו, לא רק המלכות נהפכה למינות. כל האפליקציות המחטיאות את הרבים למיניהם, כל האתרי חדשות נהפכו למינות ולכפירה ולזנות. זה בית ועד יהיה לזנות, זה עוד סימן בעת הגאולה. אנחנו רואים איך הכל מתממש, זה נכתב בתורה שבעל פה. לפני 1,500 שנה. וזה כואב שאנחנו צריכים לעבור את זה. זה כואב, אבל אין לנו ברירה. זה חלק מהבאת תהליך הגאולה. מלכות תהפך למינות, ותוועד יהפך לזה. לכן אהוביי, הרבה אנשים מתייחסים למלכות כמלכות. אבל אתם צריכים לדעת, כל זמן שהמלכות שומרת על עצמה כמלכות, ולא נהפכת למלכות תהפך למינות, עוד בסדר. ברגע שהמלכות הפכה למלכות תהפך למינות, חורבן, אסור לנהוג בהם כבוד. אסור לנהוג בהם כבוד. זאת הנקודה. יש עוד להאריך, אבל אנחנו מספיק העברנו את עצמנו בדבר הזה, בנקודה הזאת, למי שיש שאלות, בבקשה. ספר מורה נבוכים של הרמב״ם, ספר פילוסופי עמוק, שהוא מורה את הנבוכים. אדם שהוא לא נבוך, שלא ייכנס לזה. האם מותר לבנות היום את בית המקדש? המדרש אומר, אתה השם באש הצדת ובאש אתה עתיד לבנותה. נכשלתי בזרע לבטלה, מה לעשות?
להתחרט, לבקש סליחה, להתוודות, לחזור בתשובה וקבלה לעתיד. עשיתי קעקוע ואני רוצה לכפר ואני מצטערת, מה אני יכולה לעשות בשביל שהשם יסלח לי? להתחרט, לבקש סליחה מהשם, לקבל עלי חזרה בתשובה, תקבלי עלייך שמירת שבת, צניעות. אין חובה להוריד את הקעקוע, אבל הצניעות, להחליף את התמונות הלא צנועות שברשת, ובעזרת השם, בעזרת השם, אם תרצי עוד הדרכה מעזרה בנית, תפני לנו באהבה ובשמחה, נעזור לך. כלי חלבי שאכלו בו בטעות מאכל בשרי, האם לזרוק את הכלי או שאפשר להכשיר אותו? אם האוכל היה קר, מספיק לשטוף אותו במים לגמרי וזהו. אם האוכל היה רותח ממש מהסיר, זה כלי שני גם אפשר להקל, כיוון שכלי שני לא מבשל. במיוחד אם עברת את זה עם מצקת וכו', שאז הצלחת כבר נהפכת לכלי שלישי. אם זה גוש, אז יש מחמירים וכו', אבל מעיקר הדין אפשר להקל. אם בדבר עצמו חיממת, נגיד לקחת צלחת חלבית, שמת שם עוף, חיממת את זה בתנור, במיקרוגל, בכל מקום אחר, אז פשוט צריך לדעת להגעיל את הכלים בצורתם על פי ההלכה, כמו שעושים לפני פסח. לא כל ספר מהספרים שכתבו רבותינו היה ספר אדם הראשון, ספר חנוך. לא כל הספרים ראויים היו לבוא ולהיכתב ולהיכנס לספר התנ״ך, הן מכיוון שהיו פחות קדושים, הן מכיוון שהיו פחות נצרכים וכן הלאה. איך מתחזקים ומתקרבים לתורה? לומדים תורה. התורה היא זו שמחלישה את היצר הרע ונותנת לך את הכוח. קשה לי לעשות קריאת שמע על המיטה, מה לעשות? תעלה כמה דקות לפני המיטה. זאת אומרת, אתה 10:30, 11 גמור, תעלה 10:20, יהיה לך 10 דקות. או בדרך למיטה, תוך כדי התארגנויות, תבוא ותגיד קריאת שמע על המיטה. לימודי תנ"ך בבית הספר, לצערנו, נמצאים בשפל המדרגה, מלמדים אותם שטויות והבלים. עדיף לא ללכת ללימודי תנ"ך בבית ספר חילוני. כל מה שאפשר לבוא ולעשות להציל יהודים שנפלו בתוך הרשת הקלוקלת של האינסטגרם והפייסבוק והטיק טוק והיוטיוב וה... לא יודע אפילו את כל השמות של כל האתרים שיש. זה בעצם הנקודה ש... אפשר לבוא ולקדש את החומר. השם יברך אתכם. בשורות טובות ולילה טוב. רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעבירו מה שבירכתי אותו. כן. תעבירו לו. קהילה ספרדית גדולה. כן.